צריכים להבין יסוד גדול. להיות בעל חיים במציאות שלו זה הרבה יותר טוב מאדם, אני יכול להוכיח לכם את זה ב-10,000 פנים. בואו תראו דוגמה. אין בעל חיים בעולם שנולד חסר אונים כמו האדם. אין. כל בעל חיים אחרי 2 דקות מתחיל ללכת. אחרי 3 חודשים, 4 חודשים הוא כבר אדון לגורלו. אדם? אפילו ילד בן 10, בכלל זה תינוק. אתה יודע מה זה סוס בן 10? סוס בן 10 זה... בואי נה, בן שנה, בן חצי שנה זה כבר, אתה רואה סוס. הוא נולד, הוא עייר, הוא שיח, הוא רץ. הוא חמור, זה עייר, זה רץ. הוא רק יוצא מהבטן, הוא מתחיל לרוץ, צריך את העגל, הוא מתחיל לרוץ. האדם, כשהוא נולד, חסר אונים. אם לא ירימו אותו, ויעשו לו על כפיים, יישאו לך פנטגוף האבן רגליך, ולא ייתנו לו לנוק, ולא יששקו אותו, ולא ינדנדו אותו, ולא יטפלו בו, ותרופות, וזריקות, ומה, ופה, ושם, ותנדנד אותו, ותטפל בו, וטיטולים, ומה לא, הוא ימות. הוא לא יחזיק מעמד. הוא חייב טיפול מסיבי. הוא לא יודע ללכת. הוא לאט לאט הולך. הוא רואה ברצפה משהו. בעל חיים יחידי זה האדם. יחידי. שהוא ייגע במשהו שאסור לו לגעת. שום בעל חיים, יש לו אינסטינקטים. בעל חיים יש לו הדפס במוח. כמו שאתה יודע שיש הדפס בלוחות של אלקטרוניקה, זה מודפס, זה רובוט. בעל חיים זה בא מה? הוא מודפס. יש לו, הוא מוטבע בו טבע. קח כל בעל חיים, תקרב אותו לאש, איך שהוא נולד, הוא ינעץ רגליים בקרקע. קח תינוק, אפילו בן שנה, ועושים את היד שלו בפנים. אבל, מה אתה עושה? לא מקבל דעת, אין לו דעת. הוא קונה את הדעת שלו לאט, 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 במשך השנים הוא קונה עוד פעם ועוד פעם. אפילו אנחנו ממשיכים לאט לאט לקנות עוד דעת ועוד הבנות ועוד הבנות, ונכשלים בדברים ועוד פעם לומדים, חיים זה בית ספר. בעל חיים, רבותיי, אין לו דבר כזה. הוא נולד, זהו זה. זה משהו, שור בן יומו, קרוי שור. אומרת הגמרא בבבא. זהו זה. אין משהו אחר. לא מתחדש בו כלום, חוץ מהגודל שלו, זהו. הוא ירד מדרון, הוא לא ירד למטה. קח תינוק, אל תעשו את זה, כן? תן לו ללכת על 4, או ללכת לא על 4, על צוק, הוא יגיע לצוק, הוא ימשיך. תגיד, מה אתה אבא? כן, חרש, שוטה וקטן, כל השלושה האלה בנשימה אחת. כולם, כל השלושה האלה אין להם שכל. חרש, שוטה וקטן, זה בלי דעת. ילד, קטן, אין לו שכל. בהמה לא צריכה שכל. בהמה יש לה אינסטינקטים. אם היא נולדה, זה מה יש. נמלה נולדה, ישר נמלה. סוס נולד הוא סוס, חמור נולד הוא חמור. בן אדם, תראו כמה שמות יש לו. ילד, עלם, נער, בחור, מה זה כל השם? הוא כל הזמן משתנה, הוא כל הזמן מבוגר, זקן, בואי נעשה, כל הזמן תהליכים של שינויים ושינויים ושינויים ושינויים, הוא קונה את האישיות שלו במשך השנים. במה זה בא מה? תדע לך, בעל חיים להיות, מי שאם באמת בשביל לנאות העולם הזה, רבותיי, בעל חיים הרבה יותר טוב מאדם. כמה צרות אתה עובר עד שאתה גודל. כמה איסורים, כמה בעיות, גן, הסתגלות בגן עם חברים, בית ספר, ללמוד, כן ללמוד, לא ללמוד, הוא כן מצליח ללמוד, הוא מבין, הוא לא מבין, הוא דיסלקט, הוא לא מבין לזה, הוא לא רואה מהלוח, הוא לא מבין, הוא כן מבין, הבעה בעל פה, הבעה בכתב, הוא לא יודע דקדוק, הוא לא מבין כלום. הזמנות הורים, אתה בתור הורה, כמה זמן אתה צריך לטפל בילד שלך? בהמה? בעלי חיים? אמא שמטפלת בילד שלה חצי שנה, זה אמא מסורה. אחרי זה נותנת לו בעיטה, אין שום קשר ביניהם. תראה את בני האדם, עד מתי מטפלים בו? אפילו שאבא זקן והבן שלו בן 50, הוא עדיין מטפל בבן שלו. הוא מטפל בנכדים. הוא צריך לדאוג לעצמו, לדאוג לאשתו. לדאוג לילדים שלו, לדאוג לנכדים שלו, לדאוג לנינים. כל הזמן כל המוח שלו מלא דאגות, דאגות, דאגות. בעלי חיים רבותיי, אין לו חוץ מעצמו כלום. מצידו שימות כל העולם. ראיתם פעם כאלה שיושב שבעה על אמא שלו? מצידו שגם אבא שלו ימות. מה אכפת לו? מת, הבן שלו מת, ספתא שלו מת, אין שום קשר ביניהם. כלום, כלום, כלום. ראיתם פעם כלב שהתגרש? הוא לא התחתן אף פעם. מבחינתו כל הכלבות בסכוניים שלו, מה שלו, מה הוא צריך קידושין, מה הוא צריך, מה הוא צריך? תגידו לי אתם, הוא צריך להביא לנדוניה, הוא צריך להביא לדוניה, מה הוא צריך להביא לה? הוא צריך לתת לה גט, מזונות, יש לך ילדים, כמה ילדים יש לך, בתי משפט? אין לו כלום, תבינו רבותיי, האדם זה הייצור הכי מסובך בעולם, הכי מסובך. ראיתם פעם כלב שלוקח משכנתה? אם אתה הכלב של מייקל ג'קסון, אתה מקבל אחוזות.
אתה מקבל אחוזות בירושה. חתול קיבל אחוזות בירושה. מה אתה רוצה? מטורף, מטורף, מטורף. אם אתם מסתכלים על זה, זה משגע את השכל. דוב צריך לקחת משכנתה, לקחת דירה? דוב שרוצה ללכת. דוב שרוצה ללכת, להיכנס לאיזה מקום, הוא נכנס, זה שלו. אתה רוצה להוציא אותו? אתה יכול לנסות. אפשר לנסות להוציא אותו, שתבוא העירייה, נראה אותה. מי יכול להוציא אותו אחוזה? הוא נכנס, הוא קנה את זה בקניין חזקה, הוא בפנים, לא תוציא אותו, אתה יכול להתעסק איתו? נמלים רוצים עכשיו לעשות בית, אם זכות ללכת, תקבל אישור מהעירייה? מישהו ישבור להם, הוא עושה בית, נכנס בפנים, גמר! אנחנו, תראו כמה החיים שלנו קשים להיות אדם, רק תחשוב על זה לקנות דירה, 2 מיליון, 1 מיליון, מי יכול להביא? מי יכול להביא? אנשים מדברים איתך רק על מה שנקרא, איך הם קוראים לזה, צריך להביא הון עצמי. איזה, יש לי גול עצמי אם אתה רוצה, איזה הון עצמי. אין לו 10 שקל, יש לו במינוס. מאיפה יקנה? איך יתחיל את חייו? מטורף! אנשים חושבים על חתונה היום, מי שאין לו אמונה, אין לו יראת שמיים, אין לו אמונה, אין לו ביטחון בבורא יתברך, מזל, אני לא מתחתן. אני לא מצליח להחזיק את עצמי, איך אני אחזיק אישה? הוא לא מבין שמזל עד את רעדי, ויש סייעת הדשמיה, ויש בורא עולם, וכשמתחילים, אז השם עושה... אז למה שנתחתן בכלל? בעל חיים לא צריך להתחתן, הוא לא צריך דירה, הוא מסתדר, הכל טוב, חתול בחורף לא חם לו ולא קר לו, הכל בסדר, אם קר לו, אני נכנס מתחת למנוע של האוטו שלך שאתה חוזר, יש לו עסקה מרכזית, הוא יכול לנוע שם, מבסוט, ואם המנוע יתקרר, הוא יושב עושן לך על המנוע, מבסוט, יש לו זה, אם אתה בא בבוקר, לפעמים אתה מניע, אתה שומע, הוא חתור ברח, הוא שמע שהמנוע מונע, אז הוא בורע, הכל מסודר להם. כמה זמן אתה יכול לישון בתור בן אדם? אתה רוצה לישון תעייף, כמה אתה ש... וואו, ישנתי אתמול 6-7 שעות. שבע שעות. אתה יודע כמה דוב יושן? דוב, תנין ונחש, חצי שנה חרופ. אתם יודעים, אמרו לפני זה, נראה לי קריאת שמע עם כוונות של הרשש. ואומרים, זה חצי שנה הוא יושן. אתה יכול לישון חצי שעה אתה לא יכול לישון. אין להם טלפונים, אין להם פלאפונים, אין להם רדיו, אין להם בלבולי מוח. שמעת מה קרה, שמעת מה קרה? כל הזמן מטרים דין את המוח. פעם, לשמוע חדשות זה הכאב ראש. היום אנשים כל שנייה מתעדכנים. וואטסאפ, מה קרה? הוא מת, הוא קפץ. תגיד לי, אתה מפגר? מה, אתה רוצה לקבל מחלת נפש? אנשים לא מבינים. רבותיי, זה מחקרים של גויים. אני לא צריך אותם, חזל. מחקרים של גויים מוכיחים שהרוב, הרבה אנשים בעולם, היום הכמויות של האנשים שנזקקים לתרופות פסיכוטיות, היא ברמות שלא היו אף פעם. אתם יודעים למה? כל הזמן שומעים צרות.